French à la carte présente le cours du jour, le passé composé en bref. שיעור היום הוא על זמן עבר, passé composé, בקצרה. Mais tout d'abord, quand est-ce qu'on utilise le passé composé? מתי משתמשים בזמן הזה, passé composé? 1. Le passé composé est utilisé pour raconter une action au passé et qui est finie. משתמשים בפסי composé כדי לספר סיפור בעבר, שהתקיימה בעבר, שהתקיים בעבר ושהסתיים. Par exemple, hier soir, j'ai regardé la télévision. אתמול בערב ראיתי טלוויזיה. 2. Les actions sont les unes après les autres. הפעולות הן אחת אחרי השנייה. אני צריכה לסיים את הפעולה הראשונה כדי לעבור לפעולה השנייה. Par exemple, les דוגמה, j'ai pris une douche, je me suis habillée, puis j'ai bu un café dans la cuisine. התקלחתי, התלבשתי, ושתיתי קפה במטבח. 3. Quand on raconte une histoire au passé, l'action principale est au passé composé, l'action secondaire est à l'imparfait. כשמספרים סיפור בעבר, הפעולה העיקרית החשובה ביותר היא בזמן passé composé, כשהפעולה המשנית היא באimparfait. Par exemple, il faisait beau, les enfants jouaient dans le jardin, tout à coup, Julien est tombé. Il faisait beau, היה מזג אוויר יפה, les enfants jouaient dans le jardin, הילדים שיחקו בגינה, זה התפאורה, זה הרקע, זה פחות חשוב. Tout à coup, Julien est tombé, פתאום Julien נפל, זה הפעולה החשובה יותר. Alors, le passé composé dans les grandes lignes. איך בונים? משתמשים באוקסילייר. un auxiliaire זה פועל עזר. כאן, בפסé composé הוא בהווה, ויש לנו שני פעלי עזר, avoir ו-être. הוא פועל עזר, זאת אומרת שאין לו משמעות יותר של יש או להיות, הוא כאן רק בשביל הבנייה של הפועל בעבר. מוסיפים צורה מיוחדת של הפועל שקוראים לה participe passé, ויש לנו בעצם את המשפט בעבר. Par exemple, il a mangé une banane, il a mangé une banane, a זה הפועל avoir בהווה, זה האוקסילייר, שם הפועל, manger, ככה עם ה-e accent aigu, זה הצורה של הפועל manger בעבר, le participe passé, il a mangé une banane, הוא אכל בננה. Alors, כפי שאמרתי, יש שני פעלי עזר בצרפתית. Il y a deux auxiliaires. D'abord, le verbe être. ומשתמשים בו ל-14 פעלים של כיוון. ככה מאחדים אותם. לדוגמה, aller, ללכת או לנסוע, passer, לעבור, entrer ou rentrer, להיכנס, לחזור, arriver, להגיע, retourner, לחזור, rester, להישאר, tomber, ליפול, monter, לעלות, descendre, לרדת, sortir, לצאת מאיפשהו, partir, לצאת לאנשהו, venir, לבוא, revenir, לבוא שוב, devenir, להפוך, naître, להיוולד, mourir, למות. משתמשים בפועל את כפועל עזר גם לכל הפעלים, tous les verbes pronominaux, לפעלים של הבניין להתפעל. זאת אומרת שכשעושים את הפעולה על עצמנו, אני על עצמי, אתה על עצמך והלאה. יש כמובן הרבה פעלים שהם כמו בעברית, גם להתפעל בעברית וגם בצרפתית, se réveiller, להתעורר, se s'habiller, להתלבש, se préparer, להתארגן. אבל יש גם פעלים אחרים שבצרפתית הם מסוג הפעלים האלה, ובעברית לא. Se lever, לקום, se promener, לטייל, se reposer, לנוח והלאה. לכל שאר הפעלים משתמשים ב-avoir. avoir est utilisé pour tous les autres verbes. אבל שימו לב, יש כמה פעלים שמשתמשים גם ב-être וגם ב-avoir, ואז זה פשוט משנה את המשמעות של אותו פועל, אבל זה כבר נושא לשיעור אחר. Alors, תכלס, איך עושים? On prend l'auxiliaire au présent. משתמשים בפועל עזר בהווה. אז יש לנו כאן את ההטיה של פועל être ו-avoir בהווה. Je suis, tu es, il est, elle est, on est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Avoir,
j'ai, tu as, il a, elle a, on a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. אני יודעת, אני עושה את זה מהר. ומוסיפים אחר כך את הפרטיסיפ פאסה לצורה של הפועל בעבר, אז כל הפעלים שמסתיימים מהבניין הראשון וגם מלא, שמסתיימים ב-ER, הצורה שלו בעבר זה יהיה עם אקסנט aigu בסוף, וזה אותו צליל, manger, manger. רוב הפעלים, לא כולם, רוב הפעלים שמסתיימים ב-ER, הצורה שלהם בעבר יהיה E בסוף. finir, fini, choisir, choisi, dormir, dormi, והלאה. Pour les verbes en dre, D-R-E בסוף, חוץ מפרנדרה והחברים שלו, הסוף של הצורה, בצורה של הפרטיסיפ פאסה בעבר, זה יהיה du. attendre, attendu. répondre, répondu. vendre, vendu. ואז יש לנו את הפעלים האחרים, שזה אומר שבצורת שם הפועל, הסיומת היא R-E או war, אוקיי? כאן הם יוצא דופן בעצם, ואין מה לעשות חוץ מללמוד אותם בעל פה. בדרך כלל השורש משתנה, זאת אומרת שיש הרבה אותיות שנמחקות בדרך, אבל הצליל הסופי, מבחינת הצורה שלו בעבר, זה או I או U. לדוגמה, lire, לקרוא, lu, écrire, לכתוב, écrit, voir, לראות, vu, prendre, לקחת, pris, boire, לשתות, bu, mettre, לשים, mis. אין מה לעשות, צריך ללמוד אותם. שימו לב, faire, זה יוצא fait בעבר. בואו נראה כמה דוגמאות של משפטים בעבר. manger, j'ai mangé un sandwich, אכלתי סנדוויץ'. aller, tu es allé au cinéma hier soir, הלכת לקולנוע אתמול בערב? faire, il a fait ses devoirs de français. הוא עשה את שיעורי הבית שלו. שיעורי הבית בצרפתית שלו. prendre, elle a pris le train ce matin. היא לקחה רכבת הבוקר. voir, on a vu un très bon film au cinéma. ראינו סרט מצוין בקולנוע. attendre, nous avons attendu le bus 20 minutes. חיכינו לאוטובוס 20 דקות. lire, vous avez lu le journal? קראתם את העיתון? partir, ils sont partis dimanche en Suisse. הם נסעו לשוויץ, הם יצאו לשוויץ ביום ראשון. mettre, elles ont mis un chapeau pour le mariage. הם, בצרפתית, הם שמו כובע בשביל החתונה. הנה כמה צורות, כמה פרטיסיפ פאסה, כמה צורות של הפעלים בפאסה קומפוזה. אז כמו שאמרתי, כל מה שמסתיים ב-ER בשם פועל, הצליל הסופי הוא chercher, trouver, regarder, manger, acheter והלאה. הצליל הסופי E, הנה כמה דוגמאות, fini, choisi, réfléchi, compris, écrit וכו'. צליל סופי U, לדוגמה, vu, lu, bu, u, pu והלאה. ואחרים הם קצת יותר דופן לגמרי, fait, מלעשות, offert, מאופריר, ouvert, מאובריר, mort, ממוריר, éteint, מאתנדר. משהו ששכחתי לומר, זה שברגע שאתם יודעים את הצורה הזאת, הצורה לא משתנה, בגדול, לא משתנה בין שמות הגוף. זאת אומרת שהפועל chercher ככה, הוא יתאים גם ל-je, j'ai cherché, גם ל-tu, tu as cherché, גם ל-il, il a cherché, והלאה. Ok? Alors, merci de votre attention et à bientôt pour d'autres cours à la carte.